טוב, בשאלה הזו שני מעגלים, מעגל גדול שהמרכז שלו זה O1, ומעגל קטן שהמרכז שלו O2. המעגלים נושקים זה לזה, בנקודה A. עכשיו נתון לנו ש-AB משיק למעגל הגדול, מעגל O1. צריך להוכיח שהוא גם משיק למעגל השני, O2. איך מוכיחים שישר משיק למעגל? על ידי זה שנוכיח שיש לנו פה זווית 90 מעלות, שזה מונח גם לרדיוס של זה, של הקטן. אם הרדיוס של המעגל הקטן מונח למשיק הזה, לקו הזה, אז זה משיק. אז AB יהיה משיק למעגל הזה. בואו נראה. אנחנו נעביר ישר בין O1 ל-O2, בין שני המרכזים. עכשיו אני יודע שהם נמצאים על ישר אחד. כלומר, O1 ו-A ו-O2 נמצאים על ישר אחד. ולמה? זה משפט 6 בספר, אתם יכולים לראות את זה. נקודת המגע של שני המעגלים משיקים נמצאת על קטע המרכזים. קטע המרכזים זה ישר שמחבר שני מעגלים, שני מרכזי מעגלים. זה נקרא קטע מרכזים. כאילו שני מרכזים שחיברנו אותם בישר אחד. אז הוא אומר, נקודת המגע של שני המעגלים נמצאת על הישר הזה. יפה. אז אחרי שסרטטנו ווידינו שהישר הזה הוא קו ישר, כן? שלא A נמצאת בנקודה אחרת ו-O1 בנקודה אחרת, אלא שלושתם על ישר אחד, אני יכול לומר בוודאות שזווית O, O1, A, B, הזווית הזו, היא 90 מעלות. ולמה? A, B משיק למעגל הזה. זה רדיוס למשיק. רדיוס למשיק מונח למשיק. יש משפט, רדיוס למשיק מונח לו. כן? מונח למשיק. זה כי אנחנו יודעים ש-A, B הוא משיק למעגל הזה. ולכן יש לנו פה 90 מעלות. אבל מזה אני למד שגם הזווית הזו, BAO2, הזווית הזו, מהצד השני, כן? היא גם 90 מעלות, כן? זוויות סמוכות משלימות ל-180 מעלות. אז גם זו 90 מעלות. ופה אני אשתמש במשפט הפוך. מה המשפט אומר? תמיד יש משפט מקור ומשפט הפוך. ישר מונח לרדיוס וקצה הוא משיק למעגל. זה בדיוק המשפט שאמרתי קודם, רק בהפוך. כאילו אם יש ישר והוא מונח לרדיוס, לקצה הרדיוס, לרדיוס בקצה, כן, רדיוס, ויש ישר, ואנחנו יודעים שהם מונחים, הוכחנו שהם מונחים, אז אנחנו יודעים שזו נקודת השקה. אם הוכחנו שרדיוס מונח לישר, כן, רדיוס מונח לישר, אבל בקצה של הרדיוס, כן, לא פה, לא לישר כזה, כי אז יהיה מטר. רדיוס בקצה מונח לישר, אז זו נקודת השקה. אוקיי, אז ברגע שהוכחנו שיש פה זווית 90 מעלות, אז הוכחנו שהם משיקים, שהרדיוס הזה לזה 90 מעלות, ולכן זה AB משיק למעגל הזה. לכן היה חשוב להעביר את הקו הזה ולהשתמש במשפט הזה, שנקודת המגע ששני מעגלים משיקים נמצאת על קטע מרכזים, כדי לוודא שכל זה ישר אחד, ואז אני יכול להגיד בוודאות שהזווית הזו וזו משלימות ל-180. כי הם על ישר אחד. אם הם לא היו על ישר אחד, או הם היו על קו שבור, לא הייתי יכול להגיד זוויות סמוכות פה, שוות משלימות ל-180, ואז לא הייתי יכול להגיע לזווית הזו. יכול להיות שזה מונח לזה. אבל מניין לי לדעת שזה מונח לזה? אלא בגלל שהם על ישר אחד, אם זו 90, זו 90, כי היא משלימה אותה. מה שנקרא זווית שטוחה. סעיף ב' אומרים BD ו-BC משיקים. כן. את הישרים האלה, BC משיק למעגל הגדול ו-BD משיק למעגל הקטן. צריך להוכיח שהם שווים זה לזה, BC שווה ל-BD. אז אני כבר אומר את המשפט שאנחנו נשתמש בו מראש. שני משיקים למעגל היוצאים מנקודה אחת שווים ביניהם. עוד פעם, שני משיקים למעגל היוצאים מנקודה אחת שווים ביניהם. מהמשפט הזה אסור להגיד BC ו-BD הם משיקים והם יוצאים מנקודה אחת אז הם שווים ביניהם, זה לא נכון. זה יוצא למעגל הזה וזה יוצא למעגל הזה, לכן לא נשתמש במשפט הזה כדי להוכיח ישירות שזה שווה לזה. אלא איך אנחנו נשתמש במשפט בצורה הזו? נסתכל על המעגל הגדול, יש לנו פה שני משיקים, BC
ו-BA משיקים למעגל הגדול, ועליהם אפשר להכיל את המשפט הזה, שני משיקים למעגל היוצאים מנקודה אחת שווים ביניהם. לכן BC שווה ל-BA, BC שווה ל-BA, כי הם שתי משיקים היוצאים מנקודה אחת למעגל אחד, אז הם שווים ביניהם. עכשיו נסתכל על המעגל הקטן. שני משיקים היוצאים מנקודה אחת למעגל שווים ביניהם. אז BO שווה ל-BA, כי הם שני משיקים שיוצאים מנקודה B אל המעגל הזה. אז BO שווה ל-BA, גם BC שווה ל-BA. אז מה זה אומר על זה ועל זה? שהם שווים ביניהם. כן? אם שני ישרים שווים לישר שלישי, שני הישרים שווים ביניהם. זהו, זה ההוכחה למשפט הזה. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה השם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על כל שאלה. כמו כן, אני יודע לכם, תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת כדי להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. אז תודה ולהתראות.